רחובות ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. אני קודם כל רוצה להגיד תודה רבה לרב של המקום, לרב של הבית כנסת, לרב שקיבל אותי בסבר פנים יפות. שהקדוש ברוך הוא יאיר את פניו אליך, וכל החיים תשא ברכה והצלחה, ויפוצו כל מעיינותיך החוצה בעזרת השם. אני מודה לך על באמת על הקבלת פנים שקיבלת אותי עם חיוך כזה רחב. אני מודה למי שהזמין אותי, אני מודה לקהל שנמצא כאן. אני רוצה להגיד לכם משהו אחד קטן, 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 לפני שאני מתחיל את השיעור הזה. אתם יודעים, אני שומע, יש לי חברותא אחד חבדניק, שאני לומד איתו, ויש לי חברותא אחד שהוא לא חבדניק, הוא הפך הגמור מחבדניק לגמרי. זאת אומרת, הוא אפילו ברגע, אפשר להגיד, מתנגד של חבדניק, אבל אני מנסה לגשר בין שניהם. ואני אוהב ללמוד מכל העולמות, אוהב ללמוד מאלה שהם הכי חסד וגף זכות, וגם לומד מאלה שהם קצת יותר נוטים לקטע של הדין. אבל התורה היא 70 פנים, וזה מה שיפה בה. אתה אוהב לשמוע אותי, יש אחד שפחות אוהב לשמוע אותי. אחד ממש דבוק לשיעורים שלי, ואחד אומר, וואלה, לא יכול לשמוע את השיעורים שלך. אני מבין את זה. למה אני מבין את זה? כי גם אני כזה, וכולנו כאלה. יש בחור שאתה מתחבר אליו יותר, ויש אחד שאומר, וואלה, זה לא מתקרב אליו. למה? הקדוש ברוך הוא יודע. אבל ככה זה, 70 פנים לתורה, פרצופים שונים, דעות אחרות לגמרי אחד מהשני. וכל המטרה, למרות כל זה, לכבד אחד את השני. לדעת לכבד את הדעה אחד של השני, לדעת לשמוע אחד את השני, לדעת לאהוב בכל זאת אחד את השני. ולצערי, אנחנו המון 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 נופלים בזה. מותר לי לא לקבל את מה שאתה אומר, מותר לי לא לקבל את מה שאתה עושה, אבל אני איפשהו צריך להבין שזה נובע מאיזה מקום מסוים, זה נובע מאיזשהו שיקולים או דעות אחרות, או מקום שממנו באת, נולדת, או אולי ככה גם גדלת, ואני אמור, עם כל הכבוד, לא אמור לכבד את זה. יש דברים שאתה יודע, אני אומר כמו אתמול בשיעור ברעננה, יש דברים שזה קו אדום. קו אדום, והקו האדום הזה, ואני אומר את זה גם כאן, כי מאוד חשוב להסביר את זה אחרי השיעור של אתמול. הקו האדום זה שאם אתה חוטא, בעיה שלך. אל תחטיא את האחרים. זאת אומרת, אם אתה לא שומר שבת, אל תגרום שאחרים לא ישמרו כמוך. אם אתה עכשיו הולך לאיזה מקום, בסדר, אתה הולך, יש לך יצר הרע גדול, אני מבין אותך. בוא נגיד שאני לא מקבל את מה שאתה עושה, אבל אני כן מבין אותך. אני כן הייתי אולי שם, אני אולי כן הייתי במקום שלך, אז אני כן מבין אותך. אבל דבר אחד קשה לי מאוד לקבל אותו ביותר זה, אם אתה כבר עושה משהו לא בסדר, אם אתה כבר חושב על בצורה לא בסדר, אל תשפיע על אחרים לחשוב כמוך. אם אתה לא שומר שבת, אל תשכנע אחרים לחלל אותה. אם אתה לא שומר שבת, אל תשכנע את כל העיר לפתוח בשבת החנויות שלה. זאת אומרת, יש גם ביהדות, עם כל הכבוד לכבוד ואהבה והבנה והכלה וכף זכות וכו' וכו' ולראות בטוב, גם ביהדות יש איזה קו אדום שהרמב״ם כותב במפורש צריך לדעת לשים אותו. והקו האדום זה, אתה עושה משהו, הוא לא בסדר, אבל זה בעיה שלך עם הקדוש ברוך הוא. אל תגרום לאחרים לעשות גם כמוך, או לנהוג כמוך, כי אתה לא רוצה לעשות הלא בסדר לבד. וזה משהו, נקודה מאוד חשובה למי שראה את השיעור אתמול ברעננה, שהיה לי מאוד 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 חשוב להעביר את הנקודה הזו, לפני שאני נוגע בשיעור שלי כאן היום שהכנתי לרחובות. דבר שני, אני כן אוהב לענות לשאלות, אני לא יכול לענות על כולם, ברוך השם, אבל לשאלות שכן אני נשאל, אז רבותיי, כל העניין של המלחמה, כל העניין של גם מה שאמרתי לפני המלחמה שהתחילה בשביל אוקטובר, שום דבר לא ממני. חס ושלום, לא נביא ולא בן נביא. אני לא אוהב את הקדלוגים האלה, בטח לא עליי שאני אני דוחה מעצמי אנשים שמנסים להראות שהם יודעים את המחר, או יש להם הרגשה אלוהית, או יש להם מסר אלוהי. רבותיי, אני מבקש מכל אחד שאוהב אותי ושומע אותי, זה לא אני. אני בז לאלה שמתקשרים עם הקדוש ברוך הוא. אני יודע שאי אפשר לתקשר עם השם, אפשר לדבר עם השם. אין אחד שהשם מדבר איתו.
אבל כל אחד יכול לדבר איתו. הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו בשפה אחרת. אני לא מכיר, ותראו לי אחד כזה, אולי אתם מכירים, שהשם מדבר איתו ויושב איתו בחדר ושולח לו מסרים וסימנים. אני לא מכיר אחד כזה שהשם והוא מדברים. אחד כזה אני כן הכרתי בהיסטוריה היהודית, משה רבנו, השם דיבר אליו. צאו מהדמיון. נכון שאני מדבר עם הקדוש ברוך הוא. בדרך של השם הוא עונה לי. אבל אלה שאומרים לך שהוא מדבר עם השם, מתקשר עם השם, אל תאמינו למגלומנים האלה, לשקרנים הסוחרים האלה, אל תאמינו להם. זה שטוען שיש לו תקשור עם השם, הוא שקרן. שאתה מניח תפילין אחי היקר, אתה מתוקשר עם השם, אתה בתקשורת ישירה עם השם. אתה לא צריך רבנים ואתה לא צריך מתווכים. שאתה מניח תפילין, יש לך וי-פיי ואתה בקשר עם השם יתברך. שאתה פותח את הפה שלך ואומר, אבא, השם שפתי תפתח ופי יגיתי לתך. שאתה מתחיל לדבר עם השם, עומד בהתבודדות שלך, בתפילה שלך, אתה כבר מקושר להשם, אח שלי. אתה לא צריך להיות בבא, רב, או לעצום עיניים עם תפילין. ברגע שאתה פותח את הפה, ברגע שאתה יהודי, שרק לרגע אחד דורש ומבקש את קודשה בריחו, אתה כבר קשור להשם. בעצם זה שנולדת מבטן עם היהודיה, אתה כבר קשור להשם. אתה חלק אלוקא ממעל, אתה כבר של הקדוש ברוך הוא. אז עם ישראל היקר, אני אוהב אתכם. צאו מהסרטים האלה שיש מי שיודע, ומי שקצת למד ספרים, במיוחד של החסידות, יודע שמי שיודע לעולם לא אומר שהוא יודע, ואם יש מישהו שאולי יודע, זה אחד שאומר שהוא לא יודע כלום. איך אמר הבעל שם טוב? זה שהוא אומר שעל עצמו שהוא צדיק או איש אמת, אז ודאי לי שהוא לא צדיק ולא אמת ואולי רשע הוא. אבל זה שמעיד על עצמו רשע, חוששני שהוא צדיק. כי אם אתה יודע להעיד על עצמך שאתה לא בסדר, ואתה מודע שאתה עוד צריך לתקן, אז אני חושש שאתה הולך להיות צדיק ואתה כבר צדיק, כי אתה מבין שאתה רחוק. אבל אם אתה בטוח שאתה צדיק וקרוב, והאיש הגדול והענק והאמת של הדור, אתה מת, לא אמת. אתה שקרן אחד גדול. אתה פשוט משתה באנשים, עובד על אחרים, וכנראה שהאינטרסים שלך הם לא נקיים. כי אין צדיק שמעיד על עצמו צדיק. צדיק השם בכל דרכיו. יש צדיק אחד, זה הקדוש ברוך הוא. וזה היה מאוד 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 חשוב לי. כי גם כשאני מעביר מסר בעניין של מה שקורה איתנו, או מה שאמרתי ופתאום קרה, חס ושלום, נבואה ניתנה לשוטים. ושוטים אנחנו לא. אולי שוטים מים, בטף. שוטים בטט, ברוך השם שלו, ואם מישהו חושב ככה, זה בעיה שלו. אז כל המידע, גם כשאני מדבר על מלחמה, הנה עכשיו אנחנו עומדים פה ברחובות. לפני שעה סיים את הנאום שלו אחד הצוררים הכי גדולים של עם ישראל, חסן נסראללה. אתם יודעים, אני מקריא לכם כמו שאני מכיר בשיעורים שלהם. אתם רוצים לשמוע מה אמר אותו חסן נסראללה, שכל כך בביטחון שלם אמר את מה שאמר בלי פחד? הוא אמר, רק אני מחליט מתי תושבי הצפון, הכבוש, כאילו תושבי הצפון שלנו, יחזרו הביתה. והרגע הזה רחוק מאוד. את זה נסראללה אומר. ונסראללה אומר, אני יכול להפתיע אתכם בימים הקרובים. ואם אתם תעזו, אנחנו נפלוש גם קרקעית לתוך הצפון, ומהצפון, הוא אמר, רק אלוהים יודע עוד לאן. אתם יודעים למה הוא אומר את זה? אני אגיד לכם למה הוא אומר את זה. פה אני יכול להגיד לכם ממני, מהתורה, למה הוא אומר את זה. באותה נשימה אני רוצה להגיד לכם שגורם מדיני בכיר לפני כמה דקות ספורות אמר בריש גלי שהספירה לאחור לתגובה ישראלית ולפתיחת מלחמה מול חיזבאללה בלבנון החלה. כולם יודעים שתהיה מלחמה. השאלה איך היא תתחיל, מתי היא תתחיל, איך היא תיגמר, ואם בכלל, מתי ובאיזה נזק התעסב המלחמה הזאת בנפש, בגוף וברכוש. ואני רוצה להגיד לכם, אתם יודעים למה אחד כמו נסראללה מרשה לעצמו לאיים עלינו? בכל ההיסטוריה היהודית יש מחנה משותף אחד. כשעם ישראל מפוזר,
כשעם ישראל מפולג, כשעם ישראל שונא זה לזה, כשעם ישראל מכפיש זה את זה, כשעם ישראל דורך זה על זה, כשעם ישראל פשוט מצער לחינם זה את זה, אז האויבים שלנו מזהים את זה. הם זיהו את זה אז בתקופת המן והחשברוש, הם זיהו את זה בתקופת השואה הארורה, הם זיהו את זה עד השישי לאוקטובר, הם יצאו למתקפה יום למחרת בשביעי, הם מזהים את החולשה שלנו והפירוט שלנו. ואפילו הגויים אומר את הגמרא. התוספתא כותב, אני מקריא לכם פה גמרא מסנהדרין מקודשת ביותר, והגמרא אומרת שאפילו הגוי יודע שלנצח את העם היהודי, עם ישראל הקדוש, אפשר רק בתנאי אחד. כשהוא מפוזר הוא מפורד הוא. גוי יודע מתי הטיימינג הנכון לכבוש אותך, לנצח אותך, להיכנס בך, לשפוך את דמך בקלי קלות, רק כשאתה שונא שנאת חינם אחד את השני. אם אתה כזה, אם ישבת ביחד עם חבר שלך, הוא לא יתקרב אליך. אבל אם נפרדתם, הוא יקפוץ עליך. למה? אומר שלמה המלך בקהלת, ויש מדרש קהלת מדהים על זה. גם מתקשר איכשהו למלחמה הזו. טובים השניים מן האחד. למה טובים השניים מן האחד? אומר שלמה המלך, כשחבר אחד נופל, השני מרים אותו. וכשבאים לריב איתו, אז הוא אומר לא, הם שניים. אם הם ייפרדו, אני אבוא עליהם. אבל אם הם שניים, הם יוכלו עליי. לכן, אנחנו נמצאים בכזאת תקופה. אנחנו כבר לא שניים ביחד. אנחנו מפורדים, מפוזרים. כך את תחילת המלחמה בשמיני לאוקטובר שישראל יצאו למלחמה חרבות ברזל. ידנו הייתה על העליונה. יכולנו לעשות מה שאנחנו רוצים. יכולנו לעשות כל מה שבא לנו. סיבה אחת, היינו מאוחדים. חרדי וחילוני. אברך וקצין. רחוק וקרוב, לבן ושחור. היינו ביחד, עם אחד מאוחד, כתף אל כתף. נתנו יד אחד לשני. היינו כמו אותה קבוצת כדורגל. אחד בשביל כולם, כולם בשביל אחד. אבל אז התחילו שוב הפירוד. אז התחיל שוב החילוק. אז התחילו שוב המלחמות בינינו. ומאז שוב נשפך דמנו כמים. מאז שוב אנחנו רואים כאן באדמת ישראל ובגבולותיה. צרה רודפת צרה, מכה רודפת מכה, אסון רודף אסון. שלשום 11 חיילים. זה אחר זה, שעה אחר שעה, שעה ועוד שעה, הורים קוברים ילדים. עוד הורים קוברים ילד. במקום אחד שרים לו שיר, במקום שני קוראים את עצמם. לא רק את הבגדים שעליהם. נקראים מבפנים. מכה לדורות. והכל בא מהפירוד. הכל בא מזה שאנחנו לא רוצים להבין שהמלחמה יכולה להיגמר או יכולה להיות מנצחת אם רק נהיה ביחד. לצערי, כבוד הרב, ואני לא מדבר פוליטיקה וגם הפוליטיקה לא מעניינת אותי, פוליטיקה זה שקר וחנופה שהתחתנו ביחד ונולד פוליטיקאי קטן ממזר. פוליטיקה לא בשבילי, רק אגיד לך דבר אחד. בשעות קשות אלה של מדינת ישראל, ברגע קריטי של החלטה קשה ולא קלה, עם ידיעות ברורות למה יכולה ולאן יכולה להגיע, יכולות להגיע תוצאות המלחמה. יש עדיין בינינו פוליטיקאים חסרי אחריות, מבוזים, חלקם עם כיפה, חלקם עם זקן, חלקם כביכול חרדים, אבל אין להם שום קשר להיות חרד לדבר השם. לא מעניין אותם שום דבר מלבד הכיסא שלהם, המקום שלהם והפרנסה שלהם. בטח לא מעניין אותם מה שקורה במדינה שלנו, שלאנשים פה לא נשאר מה לאכול, אין להם מה לשתות, אין להם איך לגמור את החודש, אין להם כבר איך לגמור את היום. אני לא יודע כמה מכם יודעים, ואני מקווה שאתם לא. וגם המידע שנותן עכשיו זה רק מידע כדי לחזק את העניין. כמות המתאבדים במדינת ישראל גדלה פי כמה וכמה וגודלת משבוע לשבוע. בין חיילים שיוצאים מהצבא, פוסט-טראומטיים, בין אנשים אזרחים שלא גומרים את היום והחודש. אני רוצה להגיד לכם, רחובות, ההקדמה הזאת שהקדמתי כאן ברבע שעה שאני עומד מולכם, הייתה לי מאוד חשובה מסיבה אחת. כי השיעור שאני הולך לתת כאן הוא לא שיעור ארוך, הוא שיעור תמציתי קצר, אבל הוא מתבסס על יסוד ההקדמה שנתתי כאן.
והקדמה הזאת הייתה לי מאוד חשובה. והקדמה, יש תובנה אחת ממנה. אנחנו מפורדים, אנחנו פורדים, אנחנו שוב מסוכסכים, אנחנו שוב שונים, אנחנו שוב מקללים, שוב מטנפים, ושוב ממלאים את בתי המשפט בתביעות ובאיכסה שלא ברא השטן. איכסה שאם הייתם שומעים כמה עורכי דינים, מה הם מספרים, איזה תביעות מגיעות עליהם, איזה מילים, את מי אנשים טובים, הייתם פשוט בוכים ומזדעזעים. ואם יש מישהו חושב שאחרי שחזרנו לסורנו, השביעי לאוקטובר היה תאריך אחרון טראומטי בעם ישראל, לצערי הוא טועה. הוא לא תאריך אחרון. הוא עוד תאריך מהרבה תאריכים שמדינת עם ישראל, האומה הזאת, היפה הזאת כולה, עוברת, עברה, ולצערי עוד תעבור. כי אנחנו לא לומדים לקח. לא למדנו לקח. הלקח היה צריך להיות אחד. מוכלים, מוותרים, אוהבים, מתאחדים, שומרים על התורה, שומרים על המצוות, עושים יותר מעשים טובים. לא שונים ולא נפרדים. לא מקללים ולא טובעים. ומפסיקים לעשות רע אחד לשני בחיים. ולצערי בחודש הראשון של המלחמה ויתרנו, למדנו, היינו על הגל. ראינו סרטונים מרגשים שעם ישראל, איפשהו מישהו אמר לי, כבוד הרב, משהו מאוד קשה, שהיה לי קשה לקבל את זה. הבנתי מאיפה זה בא, היה לי קשה לקבל. הוא אמר לי, דע לך, אני מאוד מאושר שקרה את מה שקרה בשביעי לאוקטובר. אמרתי לו, איך אתה מאושר? יש אנשים שקברו ילדים. אמר לי, כן, לא, בזה אני לא מאושר רבנו. הוא אומר, אבל המכה הזאת העירה אותנו. הוא אומר, הסרטונים שיש כבר חודש וחצי, העם הזה, המאוחד שנהיה כזה מאוחד בחודש וחצי, לא יודע, עושה הרגשה שהיה שווה את זה. אמרתי לו, איך אתה יכול להגיד את זה? אנשים קברו ילד. אומר לי, כן, בזה אני מסכים, אומר, אבל כנראה שרק מכה כזאת הייתה מהירה אותנו. אני כל כך שמח בזה, אני מקווה שזה לא ייגמר, האחדות הזו. מי שזוכר תחילת המלחמה, תזכרו שנייה אחת אחורה, 8 חודשים אחורה. מי שזוכר, מה הסרטונים שקיבלנו? זמרים שרים לחיילים. חרדים מאכילים חיילים. חילונים מחבקים דתיים. דתיים, חרדים, חילונים ומסורתיים, עם קומטה, עם מדים, שבט אחים גם יחד. על 4 שדיברה התורה, ראינו אותם ביחד בצבא. סרטונים של חשק ואדרלנין ורצון לנצח. אבל יותר מהכל, רצון להיות מאוחדים. אני רוצה להגיד לכם משהו. את מה שהוא אמר שאני מבין, קשה לקבל. הוא סיכם לי את זה בדבר אחד. הוא סיכם לי שהתמונה הכי יפה שלו בתור יהודי בן 37 זה לראות את העם שלנו רחוקים וקרובים, ספרדים ואשכנזים, דתיים לאומיים, חרדים, חבדניקים, ברסלבים, הנחל החרדי, גבעתי, ומי לא? חילונים וחרדים גם יחד. מוכנים למות אחד למען השני. אתה רואה אנשים שפתאום עזבו את הפרנסה שלהם? או שנתנו מהממון שלהם ועשו כל כך הרבה חסדים למען החיילים. היינו האנשים הכי רחמניים. אם תשאלו כל אחד, במיוחד פה את הרב, מה לדעתך הקדוש ברוך הוא הכי רוצה מאיתנו? אני בטוח שכל רב מכובד בישראל, בטח הרב כאן שיושב מולי שהוא מכובד ביותר, היה אומר לכם שהקדוש ברוך הוא רוצה אותנו ביחד. כאב הרוצה את בנים, את בניו, יחד סביב שולחנו. מי לא היה רוצה את הילדים שלו ביחד? התמונה הכי יפה בעולם, שאבא יכול להוציא מצלמה ולצלם עם שמחה, זה שכל הילדים שלו יושבים סביבו. אני לא מאחל לכם להיות אותם הורים, שחסר להם ילד בגלל שהוא פגוע, חסר להם איזה בן, כי הוא מסוכסך עם האח, חסר להם את הבת, כי לא יודע מה קרה, חסר להם את ה... חסר להם. אף אחד מבחינתו התמונה הזאת לא מושלמת. להורה תמונה מושלמת זה שהילדים שלי יושבים איתי וסביבי. גם לקדוש ברוך הוא התמונה המושלמת, ליהודי עם לב יהודי ונשמה יהודית ונפש יהודית, התמונה המושלמת
זה שכולנו ביחד. הבנתי את מה שהוא אמר לי. ובתור יהודי, הוא ראה את התמונה המושלמת. הוא חודש, חודש וחצי ראשונים ראה תמונה מדהימה שכולנו ביחד, עם כיפה, עם קרחת, עם משקפיים, עם פאות, עם פאות קצרות, בלי פאות, משחית פאות, עם סכין גילוח. פתאום נשקנו אחד את השני. אני הבנתי אותו שהוא אמר לי שזה מושלם מבחינתו, וזה היה שווה. לא קיבלתי, אבל הבנתי מה הוא אומר. הוא אמר את מה שאומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה אתכם ביחד. ניסים אי אפשר לקבל ולהביא לחוד. ניסים אי אפשר להסיק שאתם מפורדים ועוזבים אחד את השני. ניסים קורים רק שאנחנו מאוחדים. אני רוצה להגיד לכם בכאב גדול. את השיעור הזה הכנתי, נושא השיעור הזה זה יחד ננצח. סלוגן מדהים של אנשים שמשתמשים בו לצערי, והם אלה שפרקים פה את המדינה ואת האחדות. אני שומע אותם צועקים יחד ננצח, והם בעצם לא רוצים שום דבר ביחד. הם צועקים יחד ננצח, ואין להם שום דבר שמקשר להיות ביחד. הם צועקים ביחד ננצח, אבל הם מפרידים כוחות ומפרידים אותנו מהם, וקוראים לנו, אנחנו לא אחים שלכם. ראינו את זה בהפגנות האחרונות. אדם חרדי שעומד ומנגן ובא לו מישהו ואומר לו, תעוף מכאן. אומר לו, אתה אח שלי. אומר לו, אני לא אח שלך. אומר לו, מה, אתה לא יהודי? אומר לו, אני יהודי, אתה לא. אותו חילוני אומר לחרדי. ואתה מבין שהתמונה הזאת בחודש וחצי לא הייתה אחרי המלחמה. היא חזרה אחרי חודש וחצי, חודשיים, והיא מתגברת והיא מתעצמת, והיא פשוט עוברת כל קו אדום. שחוצה שוב את הקווים, ושוב שורפים בכבישים, שוב עוצרים רכבים, שוב מכים רכבים, שוב מכים אנשים, שוב עם מקל של דגל נותנים מכות למראות וחלונות של אנשים בדרכים. שוב חזרנו לתקופה שהיינו לפני השביעי באוקטובר. שוב חזרנו לתקופה של חצי שנה, שנה האחרונה לפני השביעי, בשביעי לעשירי. שוב חזרנו לימים האלה, ואם מישהו חושב שכל מה שמדברים הרבנים על מלחמה הם טועים, הם לא טועים. אולי שהם אומרים שהם מנבים והם זה, זו טעות. אבל רבותיי, מי שחכם, מי שעיניו בראשו, מי שקרא את ההיסטוריה היהודית לאורך כל ההיסטוריה, מאז היותנו עם, יודע שאת העם הזה אפשר להכיב לו, אפשר להוריד לו דמעות, אפשר לדקור אותו, אפשר לשפוך אותו בדם, אפשר לצמצם אותו, אפשר לשרוף אותו, לצערי גם אפשר לאנוס אותו, אבל אי אפשר להכחיד אותו. נצח ישראל לא ישקר. עברנו, עוברים, אנחנו עוד נעבור לצערי, עם איך שאנחנו נראים. אנחנו עוברים כל רגע. אבל אף אחד בסוף לא מיגר את התופעה הזאת שנקראת יהודי. אף אחד בסוף לא מחק את הלאום הזה מהעולם שנקרא יהודי. ואתה יודע מה? אני לא חושב שיש עוד אומה שעברה את מה שעברנו. אומות אחרות שעברו פחות מאיתנו נמחקו, התעדו, לא קיימים בעולם. לא הגלדיאטורים ולא כל השמות המפוצצים שיש עליהם הרבה סרטים. אנחנו עברנו. ואנחנו נשארנו ונשאר אחרונים. אתמול, שלשום, אני לא בקיא בימים, עמד בתוכנית הפטריוטים, עמד בחור מוסלמי, ערבי, ישב, לא עמד. והוא אמר שאפילו בקוראן, למי שמאמין בקוראן אמר, הערבי האמיתי, לא הפלסטיני, לא האיראני, לא הפרסי, אלא הערבי האמיתי, המוסלמים האמיתיים, הם אפילו בקוראן שלהם יודעים, שעם ישראל צריך לתת לו את כל הכבוד. זה עם של הקדוש ברוך הוא בחר בהם. זה הבנים האהובים על האלוהים. זה עם שאין לו שיתוף, אין לו ישו ואין לו מוחמד, אין לו מריה ואין לו את אמא של מריה. זה עם היחיד שפונה ישירות לקדוש ברוך הוא. זה עם היחיד שפונה ישר לאבא שבשמיים. וזה עם שהקדוש ברוך הוא מחכה לבנות לו את הבית. ככה הוא אמר, אפילו בקוראן אנחנו יודעים את זה. אנחנו יודעים שהעם היהודי זה עם שאלוהים רוצה לבנות לו בית, שמה זה בית המקדש שלכם. אפילו אדם מוסלמי יודע.
אבל מה שאולי הוא יודע או לא יודע או לא אמר, או לא אמר, אני כן יכול להגיד לכם בשם התורה, שלבניית הבית השלישי יש תנאי אחד, אחדות. לא אחדות במילים, אחדות במעשים. בזה שאתה רואה את אח שלך נתקע בדרך, אתה לא נוסע כי לא אכפת לך ממנו. ואתה אומר, הוא לא אח שלי. לא, אם אתה תראה אותה בתור אח שלך, אז אתה תעצור את הרכב שלך ואתה תעזור לו. זה אחדות. אם אתה שומע שיש בן אדם שאין לו אוכל לשבת, ואתה אומר, בסדר, לי יש, מספיק לי שלי יש. זה שאין לו זה בעיה שלו. אז הוא לא אח שלך. אז אתה עדיין מפורד, אומר הקדוש ברוך הוא. אתה עדיין מפוזר ממני. אתה עדיין רואה בי זר. רבותיי, אחדות זו מילה אחת. ביחד. לביחד יש תנאי אחד. שאם כואב לך, כואב לי. אם שמח לך, שמח לי. בשולחן ערוך יש הלכות שותפות, הלכות שותפים. אחד התנאים בהלכות שותפים זה תנאי אחד מובהק וברור. שאם הפסדת, הפסדתי. ואם הרווחת, הרווחתי. אני רוצה להגיד לכם משהו. נשאלתי שאלה, גם נתתי תשובה מאוד רחבה ועמוקה. נשאלתי שאלה יפה ואני רוצה לשאול אתכם גם. יש שני שותפים. כבר 6-7 שנים. אחד השותפים שבר את הרגל. הם עובדים ביחד. כשהוא שבר את הרגל, אז הוא לא יכל לצאת לעבוד. הוא היה מושבת 3 חודשים. הם סגרו איזה שיפוץ בית. על הבית הזה היו צריכים להרוויח 50,000, כל אחד 25. כשהאחד שבר רגל, אז השני התחיל לעבוד לבד, והוא ראה שהוא לא יכול לבד, אז הוא הביא פועל. הביא בחור ב-500 שקלים ליום. ויצא ככה שבסופו של יום, ובשלושה חודשים, הוא שילם לפועל הזה 24,000 שקל במצטבר. כן, יצא איזה 8,000 בחודש, 3 חודשים, יצא שהוא שילם שם 24,000 שקל. הגיעו החמישים, הרווח של החמישים, והם היו לכתחילו, היו צריכים להרוויח 25. עכשיו שהוא לא יכל להגיע לעבודה, הוא הביא פועל במקומו. נשאר 26, זאת אומרת צריך להרוויח עכשיו 13 ו-13. ההוא שעבד, לא ידע מה לעשות. אמר, רגע, אני את החלק שלי עבדתי. הוא את החלק שלו הבאתי פועל במקומו. אז אם הוא לקח 24, אני אמור לתת לה, הוא שווה רגל 1,000, ואני 25. או שאני אמור להוציא מהשותפות מה-50 את ההוצאה הזאת 24, ולחלק 13-13. מה היה נכון לעשות? שמעתם את השאלה? אני ואתה שותפים, סגרנו עבודה. בעבודה 3 חודשים, רבע 50. אחרי יומיים שברת רגל. אני לא יכול לעבוד לבד, אני צריך מישהו יעזור, פועל רציני, גם שאדם שבעל מקצוע. הבאתי בעל מקצוע, בסוף העבודה סיימנו, ברוך השם, לא כולם יודעים לסיים. אבל אלה המעטים שיודעים לסיים עבודה שהתחילו, סיימו. קיבלו את ה-50,000 שקל, בעל הבית לא השתגע, בא היה גברי, עמד במילה, הביא 50. אני הייתי אמור להרוויח 25-25. אתה נפצעת, חס שלום, או אני נפצעתי, כן? חס שלום. הבאנו לפועל 24, נשאר 26 בשותפות. בשותפות נשאר 26, זה 13-13. אבל אני באתי לעבוד שם כי אני יודע ש-50, 25-25. מה אומרת הגמרא? אני אשאל אתכם שאלה, מה אתם הייתם עונים? אני אומר שהוא... ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הרב, מה התשובה ההלכתית? 13-13. יפה מאוד. שמעת מה אמר הרב? זו התשובה ההלכתית. למה זו התשובה ההלכתית? כמו שאמרנו מקודם, דין הלכות שותפות, שותפים. מה הדין אומר? שאנחנו שותפים. מחר זה יכול לקרות גם לך. ואם זה יקרה לך, היית רוצה שנוריד ממך? לא. מה היית רוצה? שתבין אותי. אז בוא גם עכשיו, תבין גם אתה אותו. דין ההלכה, למרות שאפשר להגיד היה, ויש מקום להקשות ולומר, רגע, אני סגרתי בדעת, במחשבה, בידיעה, שאני אקח 25. ואתה תיקח 25, כי אתה גם תעבוד, אבל שאתה לא עובד, על מה תקבל כסף?
אפשר היה לבוא להקשות את זה, ויש איזה עוד כמה קושיות בתשובה הזאת, והיו כמה שעוד הקשו עם עוד דברים יפים, כי דנו על זה, זה לא... לא, זה אולי לך כפרה, לך יש ביטוח לאומי, להם אין ביטוח לאומי. אבל הלכה למעשה שורה תחתונה, שותפים טובים, לכתחילה לא נכנסים למספרים האלה, שותפים טובים, אחי זה קורה, זה לא בכוונה, הבאתי פועל, עלה לנו 24, נשאר מעבודה 26, חצי, חצי. למה אני נותן לכם את השאלה? היא מתקשרת לשיעור שלי. והשאלה שלי אליכם, יש לכם שכן שאתם אוהבים, מכבדים, האם אי פעם הרגשת את הכאב שלו? יש לך אח שכואב לו. האם הרגשת שהכאב שלו גם כואב לך? הקדוש ברוך הוא אומר, כל השאלה שאני שואל אתכם בימים כאלה, האם כואב לכם שכואב לאחרים? האם אתם שמחים ששמח לחבר שלכם? חבר שלך עכשיו קנה רכב חדש, אתה שמח? חבר שלך עכשיו בנה בית, עושה חנוכת בית, הוא לא הזמין אותך. אבל היה לך שמחה, הלכת הבאת לו מתנה. אחד התנאים שיש לקדוש ברוך הוא בעולם, לדעת אם מישהו אוהב מישהו, זה אם הוא שותף בשמחה או בכאב שלו. אתה שותף? אני רוצה להגיד לכם שעם ישראל כולו היינו שותפים ענקיים חודש וחצי, כמעט חודשיים אחרי 7 באוקטובר. ושוב השותפות הזאת נפרמה, נקטעה, ושוב נגזרה מאיתנו. שוב חזרנו להתנהג כאויבים אחד לשני. שוב חזרנו להיות צונים את זה את זה. ואני רוצה להגיד לכם שאם נמשיך ככה, אנחנו נקבל עוד כאלה דפים של ילדות שהלכו בתרמת, בצורה אכזרית, בצורה לא צורה, בדרך לא דרך. רחובות, אני לא מבקש מכם הרבה בשיעור שלי, אז זה באמת שלא. יכולתי לדרוש יותר. אני לא רוצה יותר. אני רוצה דבר אחד. דבר אחד ברור. דבר אחד חד וחלק. אני רוצה שתסתכלו על אחד על השני. ותנסו לרחם עליו. תנסו להרגיש את הכאב שלו. אם שמעת שאישה התגרשה, אל תחשוב שיהיה איזה פרוצה בגלל שהיא גרושה. אל תחשוב שהיא פסולה כי היא התגרשה. יש כאלה שלא מתחתנות. יוצאות אחרי שבועיים חותכות, מתחילות, חוזרות. גרושה הייתה רק עם בעלה עד שהיא התגרשה. אז איך הגענו למצב כזה שהיום אנשים פוסלים גרושה? כי היא גרושה. איך? והפוסל במומו פוסל. עכשיו נתקלתי בסיטואציה כזאת כואבת. שהורים שפסלו גרושה לבן שלהם לפני 7 שנים, בשנת 2018, כמה זה? 6 שנים עברו. היו צריכים להתחתן בינואר 2018. ביטלו חתונה חודש לפני, כי הם לא קיבלו את זה שהיא גרושה. אבל רווקה שהייתה עם מי יודע כמה, עצם זה שהיא רווקה זה יותר טוב. גרושה שעשתה כדת וכדין, התחתנה. היא לא תמיד אשמה, אולי בכלל לא אשמה, שזה מה שהגורל ככה רצה לה וככה קרה לה. פסלו אותה. להורים האלה יש 2 בנות ובן. אחת הייתה נשואה ואחת התחתנה שנה אחרי. הגבר הזה בסוף גם התחתן עם רווקה, ילדה טובה, שבימים אלה ממררת לו את החיים. הוא הולך להתגרש בינה עם 2 ילדים. ושתי הבנות שלו, שתיהן כבר גרושות. אחת גרושה עם 3 ילדים, ואחת גרושה עם ילד. עברו רק 7 שנים מאז שביטלו חתונה עם אישה גרושה. אבל איך הפכו אישה גרושה לפרוצה או למחלה? אין לי מושג איך. לא פוסלים אישה כי היא גרושה. יש הרבה דברים שעליהם אפשר לפסול. בטח לא על העבר שלה, שמסכנה טעתה או לא הלך לה. אבל מי ששופט ודן אנשים כאלה, בסוף שופטים אותו כמו שהוא שפט אחרים. פוסלים אותו כמו שהוא פסל אחרים. זה בעצם המטרה שלי בשיעור.
אל תשפטו, אל תפסלו, אל תדרכו, אל תרמסו, אל תחזרו להיות דיינים, אל תחזרו להיות אנשים שדנים וחורצים דינים של אחרים, אל תחזרו להיות משוסעים ומשסעים, כי תראו איך אנחנו היום נראים, רגע לפני עוד כמה תאריכים, והכל בגללנו, אף אחד לא אשם לנו, רק אנחנו אשמים. אנחנו לא יודעים לכבד אחד את השני בבית. איך יכבדו אותנו מבחוץ? אנחנו שופטים אחד את השני פה מבפנים. איך לא ישפטו אותנו ויקראו אותנו מבחוץ האויבים? רחובות, לא הרבה אני מבקש ממכם. דבר אחד, תפסיקו, וגם לעצמי אני אומר, תפסיקו לפסול אנשים. תפסיקו על כל טעות קטנה של מישהו לדון אותו כאילו אתם בורא עולמים. תפסיקו לעשות רע אחד לשני, כי אם לא תפסיקו, בסוף יפסיקו לנו. וכבר ראינו מה זה שהסרט שלנו עצר. ראינו את התמונה היפה, איזה יפים היינו ביחד. ולצערי זה קורה רק שיש תאריכים כאלה כמו שעברנו. גם בקורונה, כשנסגרנו וננעלנו, חיפשנו להתחבק ולהתנשק. גם שננעלנו והרחיקו בינינו, חיפשנו להתקרב ולחבק. גם בקורונה שאמרו לנו אל תצאו מהבית, עושים מסכות על הפנים, פתאום רצינו לנשק ולחבק את החברים. גם בקורונה ראינו את אותו סרט. סרט ברור אחד. שמקבלים מכה ומרחיקים בינינו, נותנים לנו מכה ושופכים את דמנו, שאנחנו רואים ארון רודף ארון, קבורה רודפת קבורה, מכה רודפת מכה, פתאום אנחנו חוזרים להיות בתמונה מאוחדת ביחד. אז אם את זה הבנו אחרי הקורונה או לא הבנו, חשבתי שנבין אחרי השביעי לאוקטובר ולא הבנו, אולי אחרי השיעור הזה נבין מה רצון השם, ואם נבין, נראה ניסים. נסראללה יקבל דום לב אותי לפנים, עזה תיפול ברעידה, השם בשנייה יכול להפיל אותה. באיראן ראיתם ראיסי, שהוא חלק מהבנים של אמן. ראיתם איך הוא עלה למסוק ולא ירד ממנו. השם תלה אותו באוויר וגם הוסיף לו שריפה. נשאר לו טבעת שחורה. כלב כזה, בן פורת יוסף. השם לא צריך אף אחד. הוא רק רוצה שנהיה אחד. ואם נהיה אחד מאוחדים ביחד, אז ביחד ננצח. והשם ינצח לנו. רק ישנה אחד הניצחון שלנו. שנהיה ביחד. כי כשאומרים ביחד ננצח, יש תנאי לנצח. תנאי אחד לנצח. ביחד. ככל שאתה יכול יותר להרבות ביחד, תרבה ביחד. ככל שאתה יכול יותר לרחם על מי שנרחם עליו, הקדוש ברוך הוא יחבק אותך יותר. אתה תרגיש אותו יותר. שאלו פעם את הרב מזלוטשיב, שאלו אותו, מתי אתה מרגיש את הקדוש ברוך הוא הכי הרבה? בתפילה, בתפילין, בשבת, באיזה חג? איזה תשובה הוא ענה. הוא אמר, אני מרגיש את הקדוש ברוך הוא ביותר, כשאני מרחם על אלה שאין מי שירחם עליהם. שם אני מרגיש שהשם אוהב אותי הכי הרבה. שם אני מרגיש שהשם ואני הכי קרובים. שאני רואה אחד שאין מי שרוצה להיות בקרבו, ואני אומר לו בוא תהיה אצלי. איזה אחד שאין לו איפה לעשות שבת, ואני אומר לו בוא תעשה שבת אצלי. איזה אחד שאף אחד לא רוצה אותו, ולקחתי אותו אליי, אני מרגיש אותו ביותר. את זה סיפר, אם אני לא טועה, הרב לוין, האבא, זיכרונו לברכה. זה היה הרב של מי ש... נגיד את זה בשפה העדינה, זה היה הרב של אלה שאף אחד לא ירצה שיהיה להם תלמידים כאלה. זה אנשים בלי כסף, זה אנשים בלי מעמד, זה לא חסידים שחור לבן, זה לא גאוני הדור, זה גם לא פרנסי הדור. זה היו שבורי הדור. הרב אריה לוין היה לוקח אותם בחלקו. היה שם אותם בקרבו. והוא תמיד היה אומר, אם הרב מזלוטשיב הרגיש ככה, אני יכול להעיד שהוא אמר את האמת, כי ככה אני מרגיש, שהשם אוהב אותי,
רק כשאני אוהב את אלה שאין מי שאוהב אותם. הלוואי שגם אנחנו נהיה כאלה. שנתחיל לאהוב את אלה שאין מי שאוהב אותם. שנתחיל לעזור לאלה שאין מי שיעזור להם. שנתחיל לרחם על אלה שאין מי שירחם עליהם. שנתחיל להיות לצד אלה שאין מי שיהיה לצדם. שני יהודים טובים ויהודים טובים זה להיות בני אדם. את המסר הזה אני רוצה כאן להעביר לעילוי נשמתה של שי אשרם, בת שרי שרה, התצפיתנית הקדושה מנחל עוז, שנשמתה צרועה בצרור החיים, בגן עדן עליון. כל השיעור הזה גם להצלחת ניר לזרי, בן סיגלית לזיווג הגון. מי זה המזמין של הערב? איפה הוא? הוא הקדיש את זה לעילוי נשמתה של רחל בת פלורין. כן, אז רגע, אנחנו נקריא גם, אז הדפים פה לא קשורים למה ש... או לא קשורים, אוקיי. השיעור הזה בעצם, טוב שהרב אומר לי פה, כי זה מאוד מאוד חשוב. אז חי דוד, נכון? זה השם שלו? אז קודם כל אני רוצה להגיד לחי דוד, תודה רבה שהזמין אותי לרחובות בפעם השנייה, השבוע אני נמצא כאן. זכיתי ואני זוכה להיות גם בשבוע הבא פה ברחובות, ביום רביעי בשעה 8:30, גם בעזרת השם אני נמצא כאן ברחובות והרבה בסביבה. אז קודם כל אני רוצה להגיד שכל הקדשות שהקדשתי כאן הן גם מוקדשות למי שהקדשנו, אבל בראש ובראשונה אני רוצה להקדיש את השיעור הזה להצלחת מזמין הערב, חי דוד המתוק, שהזמין אותי לכאן, שמקדיש את כל השיעור כאן לעילוי נשמת רחל בת פלורין, שתהיה נשמתה צרורה בצרור החיים, בגן עדן עליון. שהשיעור הזה לכתחילה וכולו מוקדש לעילוי נשמת אותה שרחל בת פלורין שחי הזמין והקדיש לה. אני מודה לכם רחובות שהייתם. אני מבקש ממכם שני דברים קטנים, קצרים ומטיבים לפחות איתי, הלוואי גם איתכם. אם אתם רוצים להגיע לשיעורים הבאים שלי באזור רחובות והסביבה, אני אתן לכם מספר טלפון למי שעוד לא התעדכן ולא רשם. תרשמו אותו בזיכרון המכשיר, באנשי הקשר שלכם. תשמרו את המספר. אחרי ששמרתם, פעולה פשוטה. תרשמו הודעה, צרפו אותי, את השם שלכם ועיר, גם לצופים בבית. אפשר להצטרף מכל מקום בעולם. פשוט לרשום את העיר שהוא גר בה, וכל פעם שנגיע לעיר שאותה הוא רשם והצטרף, אין קבוצות, אין בלבולי מוח. יום או יומיים או באותו יום, ישלחו לכם הודעה עם פלייר, פרטים, תאריך, שעה, מקום, בית כנסת, יום, כל פרט ופרט, איפה השיעור מתקיים. אז מי שרוצה להיות חלק מהעדכונים ולקבל עדכונים שאני בא לעיר שלו, המספר להצטרפות 050-63-222-63. אני חוזר, המספר הוא 050-63-222-63. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לעילוי נשמת, לכל מטרה, לכל הקדשה, לכל, בכל נושא שהוא יבחר, או כמו היום, ניתנה לי הזדמנות ככה לבחור את הנושא שבחרתי. כל מי שרוצה להקדיש שיעור, להזמין שיעור, לבית כנסת, לבית, לכל מקום, בכל שעה, בכל יום, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, מספר להזמנת שיעורים, 052-977-1033. אני חוזר, 052-977-1033. קהל קדוש, אני רוצה להגיד לכם, לכולכם, כאחד, עברנו מלחמות, אנחנו יודעים מה זה מלחמות, ואנחנו ניצלים, ואנחנו נשמרים בזכות אחד יחיד ומיוחד שרק אליו אנחנו בעת צרה פונים. זה אבינו שבשמיים. אין לנו על מי להישען. רק על הקדוש ברוך הוא. אל תפחדו, אל תחששו, ואל תרעדו משום אויב וצר, אם אתם יודעים על עצמכם שאתם לא חייבים, לא פגעתם, לא רמסתם, ולא עשתם רע לאף אחד בחיים. מי שעשה טוב ועושה טוב, או יקבל על עצמו ברגע זה להתחיל לעשות טוב, שידע שהוא ימשיך ויראה מהיום רק טוב. כי את הטובים
השם ישיר. יפול מצדך אלף, ורבבה ממינך, אליך לא ייגש. רק בעיניך תביט, ושלומת רשעים תראה. איך אומר הרמב"ן, אפשר לצאת מגדר רשע לצדיק בשנייה אחת. איך? אבא חטאתי, אביתי, פשעתי, לא ידעתי, עשיתי רע, אבא אני לא בסדר. אבא אני מצר על זה, אבא אני מצטער על זה, אבא אני מתחנן אליך. תשיב אותי אליך. אני לא רוצה יותר להיות רשע. אני רוצה להיות צדיק. וכבר בגדר צדיק, ככה כותב הרמב״ם הקדוש גם. כבר אתה צדיק. למה? רצון האדם להשתנות. עצם הרצון שלו וההשתוקקות שלו והבקשה שלו והפתיחת פה שלו להשם אבא. אני רוצה להשתנות. לקדוש ברוך הוא זה כבר מספיק. ואם אחרי זה גם קיימת את זה, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. הקדוש ברוך הוא לא ילים תאי ממך. זה לפתוח את כל החסימות ממך. ואתם יודעים מה הכי כואב לי רבנו? הכי כואב לי. שבשעת שרה, שאין לי על נברוח ויש 15 שניות, כולם צועקים שמה ישראל. כולם מתחננים, אבא תציל אותי, אבא תוציא אותי, תהילים. אבל שיש לך יומיים שלושה או משהו לא מובן לך, רצים לרבנים לשאול אותם מה היה אתמול ומה יהיה מחר. וזה הפספוס הכי גדול של העם היהודי. הקדוש ברוך הוא הביא התראות קצרות כדי שמהר נקרא רק אליו. שלא נספיק לקרוא לבני אדם. כל ההתראות הקצרות והבומים שמקבלים באותו רגע, או משהו שקורה באותה שנייה. השם נותן את זה כדי שנפנה ישירות אליו, שלא נזדקק לאף בשר ודם. שלפני רק לבורא עולם. זה המטרה של השם. דברו רק איתי, תפנו רק אליי. ואנחנו לפעמים שלא הלכנו משהו, משהו לא מסתדר לנו, בורחים לרבנים שרואים, רבנים שיודעים, רבנים ש... רבנים סוטים. הם לא יודעים ולא רואים כלום. יש רק אחד יודע ורואה. זה מי שאמר והיה עולם. רב יכול לכוון, רב יכול לייעץ, רב יכול לתת לך הכוונה. מכיר אותך, אז לפי הרגש גם יכול לפעול איתך, להסביר לך, חייב שיהיה לך רב. עשה לך רב. אוי ואבוי אם אין לך רב. ראיתי אנשים שאין להם רב בדור הזה. השתגעו לגמרי, עם כיפה ובלי כיפה. תחרפנו. אבל למי שיש לו רב זכה. אבל רב ניתן לעולם, תראו גמרות שלמות, כדי לכוון אותך, כדי להכווין אותך, כדי לתת לך דרך לחיים. כדי לפתור לך בעיות, לענות לך על שאלות, ולהיות חבר לך שנאמר, עשה לך רב וקנה לך חבר, המשנה באבות אומרת. אבל אף פעם לא ראינו בשום מקום נורמלי, רק אצל האזויים, שאנשים הלכו לשמוע עתידות אצל רבנים. היום זה כבר לא רק רבנים, מלא רבנים נראים קדושים. היום הולכים לשאול עתידות אצל בחורה שמצטלמת בטיק טוק, בלייבים, בלי בגדים ואומרת לך מה יהיה מחר. זאתי שעושה את הפעולה הכי מגעילה של זנות והריות וחוסר צניעות, היא מתקשרת עם הקדוש ברוך הוא ואומרת לך עתידות ומה יהיה בעוד כמה שניות. ובהם אנחנו מאמינים, ואליהם אנחנו הולכים. לכאלה שסורטים אנשים, תרתי משמע, בין במילים, בין במעשים, בין בהוצאות שהם מוציאים אצלם, בין בציפורניים שהם סורטים אותנו איתם. חולי נפש. בזה איבדנו את השם יתברך. והלוואי אחרי שהמילים האלה נאמרו כאן ויצאו מכאן מלב אוהב, נחזור ונאמין רק באחד, אוהב אמיתי, אוהב ישראל. השם יתברך, מלך העולם, האבא של כל ישראל, אפילו מוסלמי ערבי יודע בזה, שהשם אוהב את ישראל יותר מכל העמים, כי היהודים זה הבנים שלו. אז אם הולכים לאחרים, איבדנו את אבא שלנו. ואם קיבלנו איזו סתירה או מכה או... אי הבנה, צריך לפנות רק אליו שהוא יפתור לנו ויסביר לנו, יראה לנו את הדרך שלו. תאמינו בהשם, תאמינו לי, זה תמיד משתלם. אני מודה לכם ששמעתם אותי. אם אמרתי פה משהו שמישהו הבין לא נכון או מישהו נפגע, אני מקווה שפגעתי בול. בסדר, הרב, אני מודה לכם שקיבלתם אותי. אני מודה לכם שנתתם לי את הזכות לדרוש במקום המקודש הזה. השם ייתן לכם כלבבכם הטוב וכל עצתכם ימלא. והשם ייתן לכם בעזרת השם להמשיך ולהגדיל תורה ולהדירה. ושהמקום הזה ימשיך להיות מקום מקודש לכלל עם ישראל, מעתה ועד עולם. אמן ואמן.
ברוכים תהיו קהל קדוש, רחובות אני אוהב אתכם, תודה שהייתם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.